אני רוצה להזמין אתכם לתערוכת יחיד. שם האומן משהב. המקום כל הארץ. הסגנון אימפרסיוניסטי, סוריאליסטי ובעיקר סופר ריאליסטי. ברוכים הבאים למשהב, הבית של אלפי משפחות ברחבי הארץ. למעלה מ-60 שנה משהב היא חלק מהנוף הישראלי. אלפי בניינים ובהם עשרות אלפי דירות, וילות וקוטג'ים, ואפילו כמה ממבני הציבור המפוארים בארץ נבנו על ידי משהב. המוטו של משהב הוא פשוט, בית וקהילה. ליזום, לתכנן ולבנות סביבת מגורים מושלמת, ולהתאימה לאוכלוסייה שעבורה היא נוצרה. בכל מקום שבו נבנתה שכונה של משהב, תמצאו משפחות מאושרות. את הטאץ' של משהב אי אפשר לפספס, כמו השימוש באבן ירושלמית במשכנות אילן שבגבעת שמואל, פרויקט בנייה למגזר הדתי-לאומי. כמו כל השכונות שבנתה משהב, גם משכנות אילן מציעה מגוון דירות בסטנדרט גבוה, ולצידן כל השירותים שהקהילה מבקשת. גנים, בתי ספר, קניון חדש, ישיבה תיכונית ובתי כנסת. גם משכנות מודיעין היא יצירה מקורית ומרשימה. שילוב של נוף מרהיב ובתים בעלי אופי כפרי, שיחד יוצרים עושר ויזואלי נעים לעין. 450 יחידות דיור המציעות תכנון מודרני המתחשב בחיי המשפחה הדתית. הבוקר זורח על משכנות זבולון בנתניה מזרח. 1,200 משפחות מתעוררות בכל יום בפרויקט הבנייה הגדול ביותר בקריית השרון. שכונה צעירה, ירוקה, מטופחת וידידותית לילדים, שכונה שמוכיחה פעם נוספת מדוע משהב היא חברת הבנייה המובילה בארץ לציבור הדתי-לאומי. בואו נקפוץ רגע אל העתיד. כך רואה משהב את הדיור החדשני. מגדלים גבוהים הנבנים בהתאם לתפיסת העולם הירוקה המאפיינת את תקופתנו. נגישות מקסימלית לכל מקום, נוף מרהיב ומרחבים המכבדים את פרטיותכם. שותפה לשמחות, לאירועים ולתרבות. משהב מקפידה להתאים את אופי השכונה לאופי המשפחות ולספק את כל החומריות הדרושה עבור הרוח. בגבעת זאב, סמוך לחורש טבעי ומול נוף מרהיב של הרי ירושלים, ניצבת שכונה חדשה לציבור הדתי. הפרויקט מציע דירות בנות 4 ו5 חדרים וכן קוטג'ים בני 6 חדרים. כל הדירות בעלות מפרט טכני עשיר, גימור מוקפד וכמובן איכות חיים ואוויר פסגות צלול. בריזה, שמיים כחולים, חוף זהב בתולי והרבה כחול בעיניים. או בקיצור, לגור על קו המים הראשון. איכות החיים שתמיד חלמתם עליה הולכת ונבנית כאן, בשלושת הבניינים של C&U, פרויקט היוקרה של משהב בנתניה על החוף, במרחק של 250 מטר בלבד מהים. בשביל אנשי משהב, לבנות את הארץ זה לא מקצוע, זו אומנות. לצד זכות גדולה, לדאוג לצורכיהם ולאורח חייהם של עשרות אלפי משפחות דתיות ואחרות. ההיסטוריה העשירה של משהב ומגוון הפרויקטים שבנתה מציבים אותה בקו אחד עם חברות הבנייה המצליחות בארץ. בכל עיר או יישוב שתראו את השם משהב, תראו שכונות מושלמות, שירותים קהילתיים מתקדמים, מפרט טכני פונקציונלי ומפנק והמון ירוק בעיניים. משהב, הרבה יותר מבית.